אשר תשים לפניהם. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר רש"י, למה נסמכה פרשת דיינים לפרשת מזבח? לומר לך שתשים סנהדרין אצל המזבח. יש גרסאות אצל המקדש, יש גרסאות אצל המזבח, אבל בסוף הפרשה הקודמת כתוב, מזבח אבנים תעשה לי. מזבח אבנים תעשה לי. ואם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הן גזית, כי חרבך ענף תעלה ותחלליה, ולא תעלה במעלות המזבחי. אז יש בסוף הפרשה הקודמת ציווי על פרשת המזבח. עכשיו, פרשת המזבח נכנסה שם, למעשה, יש מה להתבונן בזה, בגלל שעדיין לא ציוו אותם בכלל על מלאכת המשכן. וגם כשכתוב שם פרשת המזבח, הם לא עשו מיד בכלל את המזבח. אז באמת רש"י שואל, טוב, למה נסמכה פרשת הדיינים אצל המזבח? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. למה זה נכנס פה? אז רש"י אומר, להגיד לך שתשים סנהדרין אצל המזבח. הסנהדרין, בלשכת הגזית, אלה היו סמוכים למזבח בבית המקדש. אז הסנהדרין צריכים להיות שם. למה? מה העניין שהסנהדרין צריכים להיות ליד המזבח? יש כמה רמזים שהסנהדרין, חכמי הסנהדרין, הדיינים, שהיו לעם ישראל צריכים ללמוד מוסר השכל מהמזבח. המזבח, כשהיו מביאים עליו קורבנות, הוא לא היה מבדיל בין אם זה עשיר לבין אם זה עני. אין הבדל בין אם יבוא עשיר, יביא איזה כבש עם שומן ועלייה, לבין אם יבוא איזה עני, יש לו איזה קורבן ככה, כמה גרמים של סולת ושמן, מביא מנחת דל, זה מה שיש לו. אצל הקדוש ברוך הוא, מה שחשוב, נפש כי תקריב. הקדוש ברוך הוא רוצה את הנפש של האדם. הקדוש ברוך הוא, זבחי אלוהים, רוח נשברה. לב נשבר ונדקה, אלוהים לא תבזה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אז מה ההבדל בין אם זה עשיר לבין אם זה עני? האש הייתה יורדת מן השמיים גם לזה וגם לזה. זה מה שאומרים לסנהדרין. כקטון כגדול תשמעו, לא תכירו פנים במשפט. אל תעשו אפליות, תגידו, אה, זה מתלבש יפה. זה כזה דלפון, יאללה, יאללה. זה... לא, לא תכירו פנים במשפט, ודל לא תהדר בריבו. כקטון כגדול תשמעו. לכן הסנהדרין היו אצל המזבח, ללמוד מוסר השכל מהמזבח. רגע, בני לי לא שומעים את הדבר הזה. ודבר שני, הסנהדרין, המזבח היה מטיל שלום בין ישראל לבין אביהם שבשמיים. המזבח, אדם היה עושה עבירות, מביא קורבן, מתכפר לו. בא אש יורדת מן השמיים, מתכפר. זהו. ושר עווניך וחטאתך תכופר. כתוב, שלא היה, לא לן אדם בירושלים וחטא בידו. תמיד של שחר מכפר על העבירות של הלילה. תמיד של בין הארבעים מכפר על העבירות של היום. מה זה? זה הפלא ופלא. אז התמיד, קורבן התמיד, הקורבנות, המזבח, היה עושה שלום בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ככה גם התפקיד של הסנהדרין, תפקיד של הדיינים, לעשות שלום עם תשובה. ככה גם התפקיד של הסנהדרין, לעשות תשובה, לעשות שלום בין אדם לחברו. זה היה מדרבן את האנשים לעשות חברו. למה מדרבן? הפוך. צדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם. ואומר החטא והשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. גם היום, אבל כבודו אומר שזה מחפר. גם היום צריך לדעת שיש תשובה. כמו שהמשנה אומרת במסכת יומא, המשנה אומרת, ארבעה חילוקי כפרה. ויש תשובה, התשובה עוזרת, וכבר הערכנו ודיברנו הרבה על העניין של התשובה. יש תשובה, בוודאי. בלי תשובה אז שום דבר לא עובד. בוודאי שצריך תשובה וצריך עזיבת החטא, ווידוי וחרטה, ואם אדם ממשיך לעשות את השטויות שלו, אז זה טובל ושרץ בידו. אז זה לא יעזור לו, אפילו יטבול בכל מימות שבעולם. יגיד לך, אני טבלתי במקווה האריז"ל כמניין, לא יודע מה, תתקעב. זה לא יעזור שום דבר. אם הוא ממשיך לעשות שטויות, אין, לא יעזור ולא כלום. טובל ושרץ בידו. אדם טובל ומחזיק עכבר ביד, עכבר מת. לא יעזור. אז ודאי שהכל תלוי בתשובה. מה שאנחנו אומרים על דברים שהם, הוא עשה את התשובה שלו, רק אחרי יש דברים שעדיין, אפילו שבן אדם עשה תשובה, אבל צריך ריצוי. אז הריצוי, המזבח היה מרצה. המזבח היה עושה את השלום, עושה שלום במרומיו. זה העניין של התשובה. זה העניין של הריצוי. זה כמו שיש אדם, עשה לך פעם איזה משהו, משהו לא טוב. הוא בא לבקש סליחה, אמרת לו, טוב, אני סולח.
בא לך היום למחרת, רוצה לדבר איתך, תעשה לי טובה, גם קוב לא תיקובנו, גם ברך לא תברכנו. לך מעליי, לא רוצה לראות אותך. אני לא כועס עליך, סלחתי לך, אבל לא רוצה עסקים איתך. ככה כביכול, שהרבנו יונה בשערי תשובה אומר, אדם שחזה, אדם שעשה משהו לא טוב, המרה את רצון השם. גם אם השם עשה, גם אם השם מגיע לך, סלחתי כדבריך, אבל בן אדם צריך כל הזמן להגיד לקדוש ברוך הוא, בנו של העולם, לא מספיק רק שתסלח לי, אני רוצה גם שתרצה אותי, שלהמשיך, שיהיה לנו קשר. המזבח היה עושה שלום, היה מרצה. זה הריצוי, זריקת הדם מרצה. זה העניין, כך גם הסנהדרין, אלה שמדריכים את עם ישראל, מלמדים אותם מה לעשות. אז הם באים לרצות, באים לעשות שלום בין ישראל לבין אביהם שבשמיים. טוב, כתוב בהמשך הפרשה של העבד עברי. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי, אז מגישו אדוניו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, ועבדו לעולם. כתוב, אם אמור יאמר העבד, אמור יאמר. מה העניין שכתוב אמור יאמר? למה כפול? כתוב, אצל עשיו, רש"י מביא את זה, שאצל עשיו כתוב, ויקח את נשיו ואת בניו. ויעקב אבינו כתוב, ויקח את בניו ואת נשיו. אומר רש"י, עשיו, הראש שלו היה מונח בשטויות. כל מה שמעניין אותו זה רק נשים. אז כתוב, ויקח את נשיו ואת בניו. אבל יעקב אבינו, ויקח את בניו ואת נשיו. יעקב אבינו מעניין אותו הבנים. נכון? מכבד את אשתו, כתוב מכבדה יותר מגופו. אבל מעניין אותו להדריך כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם. מעניין אותו לחנך את הילדים שלו לתורה ומצוות. לכן אצל יעקב כתוב ויקח את בניו ואת נשיו. עכשיו, כאן כתוב, אם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי. אם פעם אחת העבד אומר לך, תשמע, אני אוהב את אשתי, אני אוהב את בניי, אז טוב, יכול להיות שככה הוא אמר. יצא לו ככה מהלשון. אבל אם אמור יאמר העבד, אם הוא אומר, וכל פעם שאתה מדבר איתו, אומר לך, אני אוהב את אשתי, איזה אישה זאת? זאת אישה שפחה כנענית, זאת שפחה גויה שהייתה, זה לא אישה יהודיה. אמור יאמר, הוא אומר עוד פעם, כל פעם, אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי. זה אחד כזה, קח אותו, תרצה לו את האוזן במרצע ותגיד לו, אוזן הזאת תשמע, כי עבדי, אם אתה כבר עבד של השם, אתה לא עבד לתאוות שלך. עכשיו, כתוב בפסוק הזה, אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי. החמש מילים האלו, אהבתי את אדוני, את אשתי, חמש מילים שמתחילות באלף. יש עוד פעם בתנ״ך שיש, נכון, יפה מאוד, שכתוב חמש מילים ברצף שכולם מתחילות באלף. אמר, אויב, רדוף, אשיג, אחלק. חמש מילים שמתחילות באלף. מי האויב של האדם? זה יצר הרע. יצר הרע, כשהוא רואה אחד כזה שומם, שאומר, אהבתי את אדוני, את אשתי, זה מה שמעניין אותו, אז הוא אומר, ארדוף אשיג החלק שלה, אני ארדוף אחרי הבן אדם הזה, יש לי הרבה נתחים של בשר לאכול מהבן אדם הזה, הרבה יש לי ממנו. זה אדם כזה. טוב, כתוב בהמשך, וכי יזיד איש על רעהו להורגו בעורמה, מאין מזבחי תיקחנו למות. אליהו הנביא גילה לרמק, רבי משה קורדוברו. רבי משה קורדוברו, כשהוא נפטר, אז האריזל גילה, האריזל אמר, וכי יהיה באיש חטא משפט מוות ואומת, ותלית אותו על העץ. רבנו הארי אמר, אתם יודעים למה רבנו משה קורדוברו נפטר? וכי יהיה באיש חטא משפט מוות ואומת, ותלית אותו על עץ הדעת. רק בגלל עץ הדעת הוא מת. הוא עצמו נקי מעבירות, לא היה לו שום עבירה. רק מה, אדם הראשון אכל מעץ הדעת, אז הקדוש ברוך הוא גזר מיטה לעולם, וזהו. אבל הוא עצמו, אם היה במקום אדם הראשון, לא היה מת. ככה רבנו הארי גילה על הרמק, רבי משה קורדוברו. וכשהוא נפטר, אז רבנו הארי ראה עמוד אש, מהשמיים עד המיטה שלו. קודש קודשים. אז אליהו הנביא גילה לרבי משה קורדוברו, שיש אפשרות, יש סגולה לאדם, שיאמר את הפסוק, אש תמיד תוקל על המזבח לא תכבה. יקפור את זה 12 פעמים, וזה מכניע את כוחו של היצר הרע. חזור על זה, אש תמיד תוקל על המזבח לא תכבה. אש תמיד תוקל על המזבח לא תכבה. 12 פעמים. זה 11 מילים בפסוק. אולי 11 ועוד הכולל זה 12, אני לא יודע מה הרמז. אבל אמר לו, יחזור על הפסוק הזה.
וכי אז יידיש על רעהו לא בעורמה, איש זה יצר הרע. אם יצר הרע רוצה להרוג את האדם, לא הרגו בעורמה, אתה יודע מה תעשה? מעין מזבחי תיקחנו למות. קח אותו לפסוק של המזבח, אש תמיד תוקד על המזבח, ושם אתה הרוג אותו, מעין מזבחי תיקחנו למות. יש עוד פירוש נוסף. הגמרא אומרת, יצר הרע הוא דומה לחוט של בוכיה, הוא דומה לחוט של עקביש. הוא בא ועושה ככה קשירה אחת על הבן אדם. בן אדם יושב, מבסוט, רגל על רגל, מה זה? בשנייה אחת אני קורע אותו ומנתק אותו. אומרת הגמרא, ולבסוף נדמה לו כעמותות העגלה. בסופו של דבר קושר אותו ככה באזיקים, והוא אסור בזיקים, כמו שכתוב. לא יכול לזוז. מה, אבל זה היה, נכון? גם קורע עכביש, כמו החבל הזה, העבה של הספינות, זה עשוי מהרבה חוטים דקים, אבל הם שזורים ביחד. ככה יצר הרע, עושה עוד חוט קטן, ועוד חוט קטן, ועוד חוט קטן, ועוד חוט קטן, וכן על זה הדרך עד שהוא תופס את הבן אדם, אק, זהו, חנק, ארבע מיטות בדין עושה לו. וכי יזיד איש על רעהו לאורכו בערבה, יצר רע בא לבן אדם, אומר לו, תשמע, זה לא עבירה, זה דברים קלים, זה רק מחשבה. מחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא לא מצרפה למעשה, יש לנו כולה גדולה. אבל כבן ישחי אומר, לא לסמוך על הכולות האלה. למה? בגלל שיש הרבה דברים שאדם חושב דברים טובים. אז הוא מבסוט מעצמו, אומר, אני אגיע למעלה לשמיים, אתה יודע כמה דברים טובים, כמה מחשבות טובות. חשבתי, חשב לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. אומר, יבוא למעלה לשמיים, הוא יראה, יש לו סקים של מחשבות לא טובות, הוא יגיד, לא, לא, מחשבה הקדוש ברוך הוא לא מצרפה למעשה. בדיוק, אין בעיה, יש כאן קורונות גם כן של מחשבות טובות. אתה אומר שמחשבות הן כלום, נכון? גם זה כלום. זה, לא לסמוך על זה. טוב, ככה בן ישחי אומר. הוא אומר, וכי יזיד איש על רעהו להורגו בערומה, יצר רע, זה האיש הזה, בא בערמומיות, רוצה להרוג את האדם. אומר לו, טוב, זה דברים קלים, זה פה ככה, זה דברים קלים. אתה יודע, אתה רוצה לנפנף אותו? תגיד לו, כשאדם היה מביא קורבן לבית המקדש, אתה שומע אתה כהן, לשם שישה דברים הזה מכניס בה. שמעו אותה על האש, אחר כך נדבר על ה... כשבן אדם, כשהבן אדם היה מביא קורבן לבית המקדש, אז היו צריכים לסבוח את הקורבן, לשם זבח, לשם זובח, צריך לדעת באיזה יום אוכלים את הקורבן, באיזה מקום, ולשם איזה קורבן זה. אם הוא זובח את הקורבן הזה, וחושב, אני אוכל את זה, אני, יש פה הרבה בשר, אני אשמור לי לעוד שבוע, יש לי בר מצווה של זה. זה פיגול, פיגול הוא לא ירצה. חשב חוץ לזמנו, או חוץ למקומו, זה פיגול, הקורבן הזה פסול. זה נקרא פיגול. אז יבוא יצר רע, יגיד לבן אדם, לא, דחילק, זה רק מחשבות, עזוב אותו. מעין מזבחי תיקחנו למות, קח אותו למזבח. נגיד לו, מה אתה מבלבל את המוח? מה, זה רק מחשבה? אתה יודע, על מחשבה כזאת, כבס כזה שמן, זורקים אותו לפח, הוא לא שווה כלום. כי הכהן רק חשב לאכול את זה עוד שלושה ימים. במקום תוך יום וחצי, הוא חשב עוד שלושה ימים. על מחשבה כזאת, קלה, אני זורק כבס לפח. אתה מבלבל אותי ולהגיד לי שמחשבה זה כלום? לך מהר! אחי, יזיד יש על רעהו להורגו בערומה. מאין מזבחי תיקחנו למות. אני יצר רע צריך ללכת בערמומיות. הוא ערמן כזה, צריך ללכת איתו בתחמנות. לא להיסחף אחריו, הוא בא ככה עם הנצנוצים שלו ומסנבר אותנו, לדעת לתת לו את הסתירות טוב מאוד. בן ישחי אומר, היה פעם איזה מעשה במלך, מלך שהיה אוהב מאוד דגים, היה לו אקווריום ענק של דגים, אולי אקווריום בגודל כל החדר הזה, זה אקווריום, ויש לו שם דגים מזן אל זן, איזה דגים נדירים, דגים יפים, כל מיני צורות. פעם אחת, איזה אדם אחד הלך במעמקי הים והצליח לתפוס דג יפה, נדיר מאוד, שמע שהמלך שלו אוהב דגים, אמר, זה אני לוקח עכשיו למלך. שם אותו באיזה קד, הגיע עד המלך, היה לו למלך כמה שומרים, הגיע למלך, ומה אתה רוצה? אני רוצה להביא מתנה למלך. בבקשה, נכנס למלך, המלך כל כך התפעל ונהנה, נתן לו כמיסת ידו, איזה מתנה נדבה, נדיבה מאוד. המשנה למלך ראה ככה, אמר זה, כל שני וחמישי מישהו ילך למפרץ אילת, או ילך לאוקיינוס, יביא לי דגים, ירושקן את המלך מהקופה שלו, לא מביאים יותר מתנות למלך. היה 10 שומרים למלך,
וכל שומר, הוא שומר בגדר, ככה. אתה נכנס עוד שער, מגיע עוד שומר, וכן על זה הדרך, 10 שומרים. הוא נתן הוראה, אין כניסה לאיזה. אתה שומע מישהו שרוצה לתת מתנות? שום כלום. אל תבלבל את המוח, למלך לא חסר כלום. אם המלך רוצה, ילך לאוקיינוס ויתפוס דגים. היה איזה אדם אחד, שמע שאותו אדם מצא דג, יביא למלך וקיבל משכורת רב שנתית. גם הוא עלה בחכתו איזה דג יפה מאוד, פי כמה יותר מההוא. אמר, אני צריך להביא למלך. לא. הגיע, עם הקד שלו והדג, שומר אומר לו, כן אדוני, מה אתה רוצה? למתנה למלך. שונא מתנות יחיה, מה אתה רוצה להרוג את המלך שלנו? אנחנו רוצים שהוא יחיה, שונא מתנות יחיה. עזוב. אומר לו אותו אדם, קורץ לו עין, אומר לו, תשמע, אני מתנה מתנה למלך, בטח המלך יתשפר אותי. שווה בשווה, אני אתה. תן לי לעבור. Yeah. אמר לו, בבקשה, תעבור. הגיע לשומר השני, שומר השני אומר לו, מה? מתנה למלך. שווה בשווה. אין, שווה בשווה. כדאי לך. טוב, יאללה, כנס. הוא מסבוי, זה בלי שלישי. אומר לו, מתנה למלך. טוב, שווה בשווה, כנס. הרבי, איך נכנסת? מתנה. מה אתם, לא זה? לא, אני הבטחתי להם שווה בשווה, אבל לך ניתן יותר, אל תגלה להם. טוב, יאללה, כנס. וגם החמישי, שישי, עד שהגיע לעשירי, נתן לו להיכנס, נכנס למלך. המלך כל כך התפעל. אמר, תשמע, לפני שבוע, מישהו בא, אני נתתי לו את הקצבה. עכשיו, מה שתבקש? אני לא אומר כמה. מה שאתה רוצה, אתה מקבל. אמר לו, אדוני, אתה תיתן, עכשיו, פסק, 1,100 מלכויות על הגב שלי. אמר לו, תגיד לי, מה אתה... איפה השכל שלך ברח? מה אכפת לך? אומר לו, במכה 101 אתה תמות. איך אני אפסוק לך בכלל לא היה זה? מה? זה פשיעה מצד המלך. נותן לי מתנה ואני יקה אותך? אמר לו, אדוני המלך, אתה תפסוק. תראה איך ייפול דבר. טוב? הביאו את הבן אדם שמצליף, ואת השוט של העגל, והוא יושב ככה, וסובל על הגב שלו 100 מכות. הגיע ל-100 מכות, אומר למלך, זהו, עצור. מה? יש לי שותפים. שווה ושווה. קרא לכל העשרה השומרים, 10 בני אמן, אתם תשמעו, אני ספגתי 100 מכות, אנחנו אמרנו שווה ושווה. כל אחד עכשיו 100 מכות. ועץ, אלו להצליף בהם. ואלך אומר לו, מה יקולי, מה זה? סיפר לו, אמר לו, תשמע, עצרו אותי, לא נתנו לי להיכנס. אז אני אמרתי להם שווה ושווה. לא שווה לי לתת להם מהכסף שתיתן לי מהמתנה. אמרתי, תן לי מכות. במכות אני מתחלק איתם שווה ושווה. כל כך נהנה מהחוכמה שלו, נתן לו פי כמה ממה שנתן לראשון. אומר בן איש חי, תראה, הבן אדם הזה כשהוא נכנס, הוא אומר לשומר הראשון, שווה בשווה, הוא מבסוט, חושב מה זה שווה בשווה, המלך בטח ייתן לו עושר רב, ואני ארוויח, והוא כבר יודע מראש מה הוא הולך, הוא כבר יודע את הפח שהוא תומן לך פה, איפה הוא מפיל אותך פה. אומר יצר רע, כשהוא מתחיל עם הבן אדם חושב, אני מרוויח, פה בית גדול אני הולך להרוויח. יצר רע יודע כבר לאיזה פח הוא מכניס את הבן אדם, לאיזה מלכויות הוא יכניס אותו, שם ישמור. אבל זה, וכי יזיד ישאל ריאו להורגו בארבעה מעין מזבחית יכחנו למות. גם היצר גם חוטף על זה, מה? מה? יצר גם חוטף על זה? בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא... שוחטים אותו בסופו. ואתה משאר שוחטים אותו. ויש, בסוף הפרשה כתוב, לא תשחט על חמץ דם זבחי. ולא ילין חלב חגי עד בוקר. השר שלום מבלז, האדמור מבלז, הוא פירש. אצל יעקב אינו כתוב, הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה. אז הוא פירש בדרך רמז. ידוע... חורב זה החום. חורב זה החום, נכון. כשאומרים חורב, אומרים שזה קור, חורף. לא, לא חורף. חורב זה חום. כמו סבתא. חורב, לא חורף. אז כתוב, המדרש אומר, שויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה. לאור יום אלו מעשיהם של צדיקים. ולחושך קרא לילה אלו מעשיהם של רשעים. לעבירות קוראים לילה. למצוות קוראים יום. אז כשאדם עושה מצווה, אז צריך לחמם את עצמו בחמימות. יצר רע תמיד בא לאדם, קרר אותו. לא עכשיו. למה עכשיו לברך ברכת המזון? אתה לא בורח, אתה לא כזה מברך, לא מברך. אתה מברך. עוד חצי שעה תברך, עוד חצי שעה כבר יהיה בחלום השמיני. אבל כבר לא, למה עכשיו להתפלל? להתפלל, אבל לא עכשיו. מה בוער לך עכשיו?
בן אדם שרוצה לזכות במצוות צריך להזדרז. אל תשאיר את זה, מצווה הבאה לידך אל תחמיצה לה. תדע, זה סגולה לשכוח, זה להגיד אחר כך, להגיד מחר. זה בדוק ומנוסה לשכוח. במצוות צריך להזדרז. אבל כשבעבר בא לאדם איזה דבר עבירה, השם ישמור, אז אתה צריך לנהוג בקרירות. לא מזדרז לשום מקום, לאט לאט, וככה להתפטר מיצר רע. על זה היה אומר יעקב אבינו, הייתי ביום, ביום זה הכינוי למצוות, כמו שהמדרש אומר, ויום ויקרא אלוהים לאור יום, אלו מעשיהם של צדיקים. הייתי ביום, כשאני מתייחס למצוות, אכלה לי חורב, אז אני עושה את זה בחמימות, מיד, חוטף, לא מחכה. אבל וקרח בלילה, כשהיה לי פה איזה משהו שהוא דנות של עבירה, אז אני הולך ככה בקרירות, לא איזה, קרח בלילה. עכשיו, החום והקור שבאדם, החום, החמימות, זה מהדם. הקרירות זה מהחלב, החלב זה הקרירות, זה העצלות של הזה. לא תשחט על חמץ דם זבחי, חמץ זה יצר הרע. אל תעשה עם היצר הרע דם זבחי, אל תביא ליצר הרע דם, שזה הרתיחה, שזה זריזות, לא. הפוך צריך להיות קר, ולמצוות, ולא ילין חלב חגי עד בוקר. כשאתה בא לבוקר, שזה המצוות, אל תשתמש שם עם החלב, שזה בעצלות. מהר תקום, תעשה את זה בזריזות, וככה תזכה, זריזים מקדימים למצוות. ברוך ה' לעולם. זה הכל ברור. רב דיברת על הקוראן.